בעזרת השם יתברך, פרשת שמיני. מה היה השמיני? שמיני, היום השמיני. יום השמיני למה? אז היה לנו בפרשה הקודמת, פרשת צו, את ימי המילואים, שבעצם הקדוש ברוך הוא אמר למשה ואהרון, שאנחנו צריכים עכשיו 7 ימים, 7 ימי המילואים. ועד מלאת ימי מילואכם, כי 7 ימים ימלא את ידכם, זאת אומרת, 7 ימים צריכים לעשות את העבודה הזאת. והכל מדובר פה על 7 ימים. אף אחד לא דיבר על יום שמיני. ופתאום ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. השמיני הוא נספר רק אם הוא שייך לאותה קבוצה. אחרת הוא ראשון, זה משהו חדש, זה יום אחר, זה יום חדש. מה גם שהיום השמיני הזה זה היה ראש חודש ניסן, שאנחנו יודעים שראשון הולכים לחודשי השנה, יש מעלה גדולה מאוד בחודש ניסן, שהיום הזה ראש חודש ניסן נטל 10 עטרות אותו היום. זאת אומרת, למה התורה קוראת לזה ביום השמיני, כשהיה לנו ספירה נפרדת, 7 ימים של ימי המילואים, ואחרי שנגמרו 7 ימי המילואים, היה משהו אחר. למה זה נקרא יום השמיני? את זה כמובן שואל רבנו אלשיך הקדוש, רבנו משה אלשיך, והוא מוסיף ושואל, מדוע כתוב ויהי ביום השמיני? הרי אנחנו יודעים והיה זה לשון שמחה, ויהי זה לשון צער. ופה בפרשה שלנו בהמשך, בעליית שלישי, אז שם אנחנו מדברים באמת על נדב ואביהו שזה צער. אבל כל מה שהיה לפני כן היה כתוב, וירא העם וירונו ויפלו על פניהם. כלומר הייתה שם שמחה. אחר כך צריך לכתוב ויהי. למה כתוב ויהי מכאן? ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. מה אומר משה לאהרון? אומר משה לאהרון, ואומר אל אהרון, קח לך העגל בן בקר לחטאת, לעולת תממים והקרב לפני השם, ובבני ישראל תדבר לאמור. וממשיכים לדבר פה, יש פה את אהרון ואת בני ישראל. אז מה העניין של זקני ישראל? למה הוא קרא להם? משה רבנו קורא לאהרון וקורא לזקני ישראל. בסדר. את אהרון הוא מצווה להביא קורבן. את בני ישראל באופן כללי הוא מצווה להביא קורבנות. אז למה זקני ישראל הגיעו? מה הם עושים שם? אז בואו נחזור רגע אחד למצרים. מה קורה במצרים? עם ישראל עובדים עבודת פרך אצל פרעה, ומשה רבנו נמצא במדיין, רואה את צאן יתרו חותנו. ושם הקדוש ברוך הוא מתגלה למשה רבנו בלבת אש מתוך הסנה, ואומר לו, משה משה, ויאמר הנני, ויאמר של נעליך וכולי, פקוד פקדתי. ואומר הקדוש ברוך הוא למשה, הגיע הזמן לגאול את עם ישראל ממצרים, ואתה תהיה זה שמוביל את כל המהלך של הגאולה. ומה משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא? לא מתאים לי. אני לא הבן אדם המתאים. במשך 7 ימים, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, מדבר איתו ומדבר איתו ומדבר איתו, עד שאחרי 7 ימים, כבר הקדוש ברוך הוא, יש שם איזה עניין אפילו של כעס. בסוף משה קם והולך. אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא כאילו כעס על משה, בדרגה של משה רבנו היה פה איזשהו משהו שהוא צריך עוד לתקן, הוא עוד לא סידר את זה עם הקדוש ברוך הוא. הוא הלך ובסוף בא ואמר לפרעה הכל, אבל לא היה לו, הוא לא עשה תיקון על זה, כמובן לפי דרגתו. הדבר הנוסף זה כאשר משה רבנו הלך למצרים, לפרעה, הוא לקח איתו משה ואהרון וכל זקני ישראל. הוא לקח איתו את זקני ישראל. אבל כשהם הגיעו לפרעה, נשארו רק משה ואהרון. מסביר המדרש למה? כי זקני ישראל אחד אחד פחד ונשמטו, עד שכשהגיעו לארמון פרעה, נשאר שם רק משה ואהרון. אז גם מצד זקני ישראל יש פה משהו שהם צריכים לתקן. עכשיו אומר אלשיך הקדוש, כל אדם שרוצה לעשות תשובה, צריך שיזכור וידע שיש 7 דברים שיעשו את התשובה שלו איכותית, יעשו אותה טובה. 7 דברים, הוא מחלק אותם ל2, הוא בהתחלה מלמד אותנו את 4 הדברים הראשונים, ואחרי זה עוד 3 דברים. אז בואו נראה. הדבר הראשון אומר רבנו משה אלשיך, הוא אומר כך, כאשר הקדוש ברוך הוא רוצה לעורר את האדם, אז הוא קורא לו, הוא רומז לו, ובדרך כלל, אם הקדוש ברוך הוא אוהב את הבן אדם ורוצה שהוא ככה יבין מה הוא רוצה ממנו, הקדוש ברוך הוא נותן לאדם את הרמז
הוא לא סתם מצייר אותו, אלא הוא נותן לו את זה באותה בחינה. סיפור למשל שעכשיו עולה לי בראש לספר, הרב חיים ויטל המערכו, היה לו כאבים בכתף, אז הוא פנה לרבו, הארי הקדוש, ושאל אותו, למה כואב לי הכתף? לא הולך לרופא, הולך מה אומר לו הארי הקדוש? אתה עשית הפסק בין מים אחרונים לברכת המזון. כתוב בהלכה תכף לנטילה ברכה, תכף, אותיות כתף, לכן כואב לך הכתף. תקבל על עצמך שזה לא יקרה יותר, ויתרפא לך, וכך היה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נותן לאדם את הרמז באותו עניין שהוא צריך לתקן ולשוב בו. זה דבר ראשון. דבר שני שצריך ללמוד כאן, זה כשאדם אומר, טוב, קיבלתי את הרמז מהקדוש ברוך הוא, אז יתקן באמת את אותו הדבר. למשל, אם הזכירו לאדם מהשמיים, רמזו לו על התפילין, אז הוא צריך להתחזק בתפילין. אם הוא יגיד, רמזו לי משמיים על תפילין, טוב, אני צריך להתחזק בשמירת הלשון. זה לא מה שרמזו לך. בכל הדברים צריך להתחזק כל הזמן, אבל אם רמזו לך משמיים משהו, התשובה צריכה להיות מעין המאורע. דבר שלישי, יש עניין כזה שכשאדם מתחיל לחזור בתשובה, בכל דבר, לא משנה אם זה אדם שלא שמר שום דבר ומתחיל לחזור בתשובה מאפס, או אדם שהיה איכשהו בכזאת או אחרת, תמיד יש עניין כזה לאדם שמתחיל לחזור בתשובה, שמה שנקרא הוא מגלה את האור. כשהוא מגלה את האור, הוא רוצה שכולם יקשיבו לו, אז הוא יתחזק באיזה עניין, הוא מתחיל כל הזמן להגיד לכולם וזה. אומרים לו, אדוני, קשוט עצמך תחילה, קודם כל תתוקן אתה בעניין הזה, אחרי זה תדבר איתנו. לפני כן, תתעסק בעצמך, תעשה תשובה לעצמך. עדיין, גם אם הוא זכה לכל הדברים האלה, אומר על שך הקדוש לא יחזיק טובה לעצמו. זאת אומרת, אם קרה פתאום אחרי שהוא חזר בתשובה, פתאום קרה איזה משהו טוב בסביבה שלו, שלא יזקוף את הזכות הזאת לעצמו. עכשיו, כל זה נרמז בפסוק. איך? משה רבנו מגיע, הרי ידוע שבשבעה ימים הראשונים של 7 ימי המילואים, מי היה בעצם הכהן? משה רבנו הוא שימש. מחכים כל עם ישראל, אחרי שעשו את התרומה של מלאכת המשכן, ואחרי שתרמו, ואחרי שעשו את המשכן, ואחרי שמשה רבנו הקים את המשכן, והקריבו את הקורבנות, לפי הציווי, הכל לפי הספר, 7 ימים, והשכינה לא שורה. מגיע היום השמיני, משה רבנו נתמלא בצער, ויהי משה רבנו בצער, והוא אומר, מה קורה פה? איך זה יכול להיות? 7 ימים אני משמש ככהן, כלום. מגיע הארון, עכשיו תורו של הארון, פתאום, מה קורה כאן? כשאומר משה רבנו, אני יודע מה היה. מה היה לי 7 ימים? 7 ימים הקדוש ברוך הוא חיכה לי ולא נתתי לו תשובה, עד שהגיע הארון ושמע את זה ברגע. כתוב, ורעך ושמח בליבו, הקדוש ברוך הוא אמר לו לצאת לקראתו, מיד הוא יצא לקראת משה. אומר משה, אם ככה, הכל פה תלוי באהרון. ויהי ביום השמיני, זה כן נספר, קרא משה לאהרון ולבניו. אומר משה רבנו, אם כבר אנחנו עוסקים בתיקון, יש פה עוד קבוצה שצריכה לתקן. מי אלה? זקני ישראל, נכון? זקני ישראל גם היה להם איזה משהו, אז גם אולי הם צריכים. אז הם היו רחוק, בארמונו של פרעה הם לא נכנסו, הם עמדו מרחוק, עכשיו זה הזמן שלהם להתקרב, לעשות כנגד. עכשיו אומר משה רבנו לאהרון, תשמע, צריך שעם ישראל הביאו קורבן. מה יעשה אהרון עכשיו? אם אהרון יגיד לעם ישראל, רבותיי, אתם צריכים להביא קורבן, ושימו לב איזה קורבן. כתוב, ובני ישראל תדבר לאמור, קחו שעיר עזים לחטאת ועגל. עגל, עם ישראל עוד בטראומה, מחטא העגל. אמנם אלה שחטאו כבר לא איתנו, מה שנקרא, אבל עדיין נשארו אלה שכן, היו שם, ראו את זה ולא מיחו, ולהם יש איזשהו ערעור הלב, אז הם צריכים להביא קורבן עולה, אבל על כל פנים, יבוא אהרון ויגיד לעם ישראל, רבותיי, אתם צריכים להביא עגל. מה יגידו עם ישראל לאהרון? אתה זוכר מי הכניס את הזהב לאש? אז קשוט עצמך תחילה. לכן אומר לאהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת. אומר אהרון לעם ישראל אחר כך, הנה אני כבר לקחתי, לכן גם כתוב, שימו לב, ואל בני ישראל תדבר לאמור. מה זה לאמור? ואל בני ישראל תדבר, קחו לכם שעיר עזים לחטאת. למה כתוב כאן לאמור?
אחרי שכבר אתה באת ולקחת לעצמך את העגל ועשית קורבן לעצמך, עכשיו אתה יכול להגיד לעם ישראל, ולבני ישראל תדבר, וזה כבר יהיה כזה דיבור שאפילו אם יחזרו ויענו לך ויאמרו לך, קשוט עצמך תחילה, תגיד הנה אני כבר הקרבתי. ולכן קודם כל אהרון מביא את הקורבן שלו. עכשיו תראו איזה יופי, ושור ועי לשלמים לסבוח לפני השם ומנחה בלולה בשמן, כי היום השם נראה עליכם. מה זה עליכם? מה אם משה מדבר? למה עליכם? מה איתך? מה הוא לא נראה אליך? אלא משה רבנו אומר, אתם יודעים, תראו איזה ענווה של משה רבנו, אתם יודעים למה התעכב עד עכשיו העניין? בגללי התעכב. אבל אחרי שאתם תעשו תשובה עכשיו על מה שנשאר המירוק הזה מחטא העגל, השם נראה עליכם, זה בזכותכם יבוא, בזכותכם תתגלה פה השכינה. איזה יופי. עכשיו יש לנו עוד 3 דברים שצריכים ללמוד, נכון? אמרנו 4, הנה עוד 3 דברים. שכל אחד שרוצה להיכנס לדרכי התשובה ראוי שילמד אותם. אז זה בעצם 4 דברים אמרנו, עכשיו בואו נמשיך. מה החמישי? בעל תשובה לא צריך לצפות לקבל שכר. יעשה את זה למה? כי השם ציווה. דבר ראשון. דבר שישי בעצם בספירה שלנו, גם אם הבעל תשובה רואה שהוא עובד וכאילו לא זז כלום, ימשיך ויבטח בקדוש ברוך הוא ולא יתייאש, ימשיך בעבודה שלו. ודבר שביעי ואחרון, שידע מי ציווה אותו, המלך ציווה אותו, עבודת המלך, ולא יעשה את זה מצוות אנשים מלומדה. אומר משה רבנו לעם ישראל ככה, שימו לב, זה הדבר אשר ציווה השם תעשו וירא עליכם כבוד השם. אז לכאורה ללשון הפסוק קצת לא מדויקת. אם היינו צריכים ככה לנסח בעצמנו את הפסוק, היינו אומרים אם תעשו את הדבר הזה ירא עליכם כבוד השם. זה נראה כאילו יש פה 2 דברים נפרדים. זה הדבר אשר ציווה השם תעשו, זה משהו אחד. דבר נוסף, וירא עליכם כבוד השם. אומר האלשיך הקדוש, בדיוק, זה הדבר אשר ציווה השם תעשו, אתם צריכים לעשות, לא בשביל לקבל שכר. ולמה אני צריך לעשות את זה? כי השם ציווה. אבל מה יהיה? אני מחכה ומחכה, וירא עליכם כבוד השם. בסוף זה יהיה. עכשיו, אחרי שמשה רבנו אמר להם את זה, פה כתוב כך. אחרי שהוא הקריב את כל הקורבנות, אחר כך כתוב שם כך. ויקרבו כל העדה ויעמדו לפני השם. מה זה אומר ויקרבו כל העדה ויעמדו לפני השם? ויקחו את אשר ציווה השם, ויקחו את אשר ציווה משה מחילה על פני עול מועד, ויקרבו כל העדה ויעמדו לפני השם. מה זאת אומרת? עם ישראל עומדים לפני השם, מתקרבים, והלב שלהם בוער, הם רוצים להתגלות השכינה, הם מחכים לזה כבר, ויעמדו לפני השם, הם מחכים. אומר להם משה רבנו, תמתינו, תחכו, ואתם לא להתייאש, לא להתייאש. בסוף זה יגיע. ובאמת, אחרי שהארון ירד ובירך, וירד לעשות החטאת ועולה והשלמים, אז באמת ויברכו את העם, וירא כבוד השם אל כל העם, בסוף זה הגיע, וירא כל העם וירונו, ויפלו על פניהם. יהי רצון שגם אנחנו נזכה, במורא גדול זה גילוי שכינה, שנזכה גם אנחנו לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן. גם השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת אסתר בת רחל. שבת שלום ומבורך.